הוא חתיך, הוא בסדר. זה דודה של עמית הסתגל. עכשיו את רוצה לקדם, להעריך וכך. אוקיי. זה הכל, ולהפסיק עוד פעם. להפסיק את זה. אבל הוא לא עולה כסף. כי אתמול אמרו לי 8 שקלים לחודש לכרטיס. כן, רק לכרטיס, זה לא הוצאות. הוצאות זה לא שווה את ה... מה לסיפור? תגיד לי רגע. ישראל תברית לכבודכם תקרב אבי אליהו הנביא לכבודכם אליהו הנביא אנחנו ועיר הנערים יבשר ציון עירי ויאמר התנערי מעפר קומי שבי לכבודכם תקרב אבי אליהו הנביא ברוכים העומדים ויושבים ברוך הבא בשם אדוני וברוך הנימול לשמונה. אנחנו ראשית כל רוצים לכבד את הסבתות. סבתא יפה תגיש לסבתא מוריה ואז הקבטר עם השלומים. הלך הגואל אותי הגואל אותי יברך ויקרב את שמי בשם אבותיי בשם אבותיי אברהם ויצחק ויגאל מיטל וערן מיטל תגיד ערן בשם אבותיי בשם אבותיי אברהם ויצחק ויגאל לקרב הארץ. ברוך הבא וברוך הנימול לשמונה. והללויה אשרתי בחרותך ובשכון חסרך ונשבעו בדובתך וקדושך לך והללויה. כמו שהתימנים מצטרפים כאן הרבה חריף על התחבושת אני לא אוכל להבין. אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני תדבק לשוני לחיקי לא אזכרכי אם לא אלך ירושלים ארוש שמחתי. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. עלינו עם מלאך, עלינו עם מלוך, עלינו עם לך, לעלום ועד. עלינו עם מלאך, עלינו עם מלוך, עלינו עם לך, לעלום ועד. עלינו ישיענו. אשרי תדך ותקרב ישכון חצריך ישבע בטובתך קדוש היכלך. אנחנו מכבדים את הסבא שמעון לשבט סנדק. אנחנו מכבדים את הסבא של התינוק סבא אוריאל לקחת את תכתו ולהניח אותו על הכיסא. אנחנו מכבדים אליהו הנביא מלאך הבאים. תניח אותו כאן. בזהירות לא לעזור, לא לעזור. אל תדאג, מה עושה לך כלום? זה היה בנושא של אליהו הנביא. זהו, מה שעשית זה בסדר. תרגיש אותו עכשיו לסדק. תצמיך את הברכיים חזק, תחזיק לו את הידיים. ידיים. המצווה של הנחיתה שלך, יש לך אפשרות או שאתה עושה את זה לבד או שאתה מנה אותי שליח. סיכמנו בינינו שאתה מנה אותי שליח, נכון? תודה רבה.
הברכה של המילה, אז אתה תברך את שתי הברכות שלך, תוכן של הברכות. הברכה הראשונה שאתה מחזיק את הבן שלך בבריתו של אברהם אבינו, והברכה השנייה ברכת שהחיינו. זה בסדר, אין בעיה. שמירת עיניים. השעה הזאת שעת לחמים ורצון מפניך שעת לחמים ברשות מוריי ורבותיי ברכו את ידי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו ובשרנו ובציוונו על המילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. כשם שהכנסתו לברית, כך תכניסהו לתורה, לחופה, למצוות, למעשים טובים, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. שמרי, החלק הקשה עבר, נשאר לך רק לגדל אותו. איפה היא? ברכה. שילוב? זה שילוב, קצת תימני קצת. תימני? סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פריד ג'ופן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידש ידיד מבעד וחוק בשאר עושם. ועשה סוף חותם מאוד ברית קודש, על כן דסחזות אל חי חלקנו שונאנו סיוע וסועת גלושים להסיל ידיד וקשרנו משחת, למען בריתו אשר שם בבשורנו. ברוך אתה אדוני כורת הברית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה לאביו ולאמו ויקרא שמו בישראל נרי ישראל. אמן. נרי ישראל בן עמית ושמרית. ככתוב ישמח אביך ואימך ותגל הולדתך ונאמר ואעבור עלייך ואראך מתבוססת בדמייך ואומר לך בדמייך חיי ואומר לך בדמייך חיי ונאמר זכה לעולם בריתו דבר ציווה ל1000 דור אשר קראת את אברהם ושבועתו לישחק ויעמדה ליעקב לחוק לישראל ברית עולם ונאמר וימול אברהם את יצחק בנו בן 8 ימים כאשר ציווה אותו אלוהים. הודו לאדוני כי טוב, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם. נרי ישראל בן עמית ושמרית זה הקטן, גדול יהיה, כשם שנכנס לברית כך ייכנס לתורה, לחופה, למצוות, למעשים טובים בחיי אביו ואמו, בחיי הסבא הסנדק, בחיי הסבא המניח על הכיסא אליהו, בחיי הסבתות, החברים והחברות והקרובים והקרובות, בחיי כל ישראל, חיי המועד, וכן יהי רצון אומר אמן. כיוון שהסבא אמר לי שאני אעשה את הברית לפי נוסח תימן, מנהג תימן, שזה מבוסס על מנהג הגאונים, שכל הברכה הזאת שברכתי על היין וברכתי את ברכת קוראת הברית, תקנו אותה לרפואת האמא ולרפואת התינוק. ואחר כך היו משגרים לאמא כוס של ברכה. אצל הקהילות האחרות השתבש המנהג, אבל אני אומר את הברכה המיוחדת לרפואה, תקשיבו למילים,
מיוחדת לרפואת האימא ורפואת התינוק. אני אגיד בהיגוי תימני ואחר כך אני אסביר בהיגוי עברי מקובל שלנו היום. תשתלח עושותו דשלומי ודרחמי מן גודם ממרא דמשמעו למפרק לשזבו ולעשו לימי ליאונו גודן דיסריחו עשו לישראל וליאונו גאדן אל ישראל דימי לגבלן יעשה אותו הון מראה שמיו ויתעשו כמו דיתעשו ממורו על ידי משה וכמיו דליחו על ידי אלישו ודגיסו לעקודון לא חמלון ותקרא ותדע עשותו נשאו שלמו גוריבו בעגלו בזמן גוריבו ונאמרו תשתלח רפואה שלמה מלפני אבינו שבשמיים לאמו של התינוק הזה שהיא צריכה רפואה בישראל ולתינוק הזה שנבוא לפנינו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה ויתרפאו כמו מראה על ידי משה וכמו מיריחו על ידי אישה ויהיה קץ לסבל שלהם ולצרה שלהם וישלח להם רפואה שלמה במהרה בימינו אמן. יש הזדמנות שיש לנו עניין, בואי תברכי ברכת הגומל. הנה אני לא יודע אם כל כך, ראית מה אבא עשה עכשיו לאח שלך? יש לנו הזדמנות שאת יכולה לברך הגפן. גפן שלי חצי כוס. קצת, תברכי בורא כבר הגפן כתמיד. בורא כן, תשתי. ועכשיו יש ברכה שברכת הגומל. אמנם בני דת תימן לא נהגו לתת לנשים לברך, אבל אנחנו היום מברכים, בוודאי מברכים. תודה. תודה, אדוני בכל לבב, בסוד ישרים ועדה, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, הגומל את ילדים טובים. חובות. גם טובים, אבל גם חובות. שגמלני כל טוב. אמן. אני לא אומר להתראות בשנה הבאה, אני רואה את הקצר שלכם מצוין. שיר המעלות, אשרי כל ירא אדוני ההולך בדרכיו, הגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך. אשתך כגפן פוריה בירכתי ביתך, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך. הנה כי כן יברך גם ירא אדוני, יברכך אדוני מציון וראה בטוב ירושלים כל ימי חייך. וראה בנים לבניך שלום על ישראל. וראה בנים לבניך שלום על ישראל. מזל טוב לכולם, לא הרסתי לכם את התיאבון, יש לכם כאן סעודת מצווה. בואו נהיה. אני רוצה להתחייב. מה, אתה הגעת? האמת, מאוד כי צחקתי משהו ואני בטח קצת לדבר, אז ילד יקר שלי 9 חודשים שאני חושבת מה להגיד לך שתצא, איך להסביר לך כמה משמעותי הקיום שלך וכמה לא מובן מאליו. לפני 1.5 שנה הייתה פה מלחמה. אחותך הגדולה הייתה ממש פיצית ואבא התחיל תפקיד. לא שומעים. אחותך הגדולה הייתה ממש פיצית ואבא התחיל תפקיד אחרי שהתרגלנו שהוא בבית. 3 שבועות לא ראינו אותו, התמודדנו עם טילים ופחד משתק ובשבת הגיע הטלפון מרם 2. אבא נפצע ולנו היה נס גדול. נס כמעט לא הגיוני בעולם שנראה שהניסים הולכים ומתמעטים בו. הנס שלי לא היה לאחרת, ובאירוע הזה נהרגו 2 אנשים טובים. הדר ברסנו ועמוס גרינברג. אני והאחים שלך זכינו. מאז החיים השתנו, ושום דבר לא מובן מאליו יותר. אבא הגיבור שלך התמודד עם הרבה קשיים, פיזיים ונפשיים, ובחר להישאר חזק ואופטימי כמו שהוא תמיד. וככה החלטנו להביא אותך. לא איתו הכי הגיוני עם 2 האחים הגדולים קטנים שלך, אבל היה צריך עוד אור בעולם. עוד אור שיגרש את החושך. 9 חודשים שאתה בבטן שלי, ואני מנסה להידבק באופטימיות ובשמחה, ולא לחשוב על כל האיומים והסכנות שהעולם מגיע לך, ולא לפחד על החיים שאני אחראית לקיומם ולשלומם, ולא כל כך מצליחה. ואז בנר רביעי של חג החנוכה, בלידה כואבת במיוחד, אתה יוצא לעולם, ואתה כל כך טהור ומתוק, ואי אפשר שלא להתאהב.
ולא לשמוח שמחה גדולה ומשחררת. שמחה כי העולם יפה עכשיו, ואין צרות ופחד. רק אהבה ואור. ואנחנו זכינו שוב, ושוב נעשה לנו נס. בהדלקת נרות חנוכה אנחנו מברכים, הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות, ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. נר ים מתוק שלנו, אנחנו מאחלים לך חיים טובים ונפלאים. לא יהיו בחייך מלחמות, ולא תצטרך ניסים. שתרבה מעשים טובים ותאיר את העולם סביבך. שתתחמם מעורם של אחרים ובכל אדם תראה את אותו. אתה מצטרף למשפחה חמה ותוססת, לאח חכם ורגיש, שתמיד ירצה שתהיה מאושר, ולאחות שדם משחת, שתצחיק אותך מלא ובטח תנסה להרוג אותך בחודשים הראשונים. לאמא ואבא שעושים הכי טוב שיכולים, ויהיו לצדך תמיד. בחרנו בשם שני ישראל, על שם סבא של עמית, שהיה בעל לב רחב וטוב לב, והיה דמות משמעותית וחשובה לעמית. אני רוצה בהזדמנות הזאת להגיד תודה להורים שלי, שנמצאים תמיד לעזור לי, ולא תמיד זוכרים מהתודה שמגיעה להם. ולך, עמית היקר שלי, אתה מאיר את החיים שלי באור כזה שמח, שבאיר לי גם הרבה דברים טובים. אתה העוגן שלי, אתה חבר שלי, ואתה אבא נפלא. ואסיים בהודעה גדולה לבורא עולם, כדי להודות ולהלל לשמך הגדול, על ניסיך ועל ישועותיך ועל נפלאות. בטח שישבתי לך תודה. הטלפון שלך לא זה מזל טוב. איך? לא. תסתכלו לכאן. גור, תוציא את המוצץ חמוד. תוציא את המוצץ, ילד. תוציא, אתה ילד גדול, תוציא. תוריד את הניילון, אתה לא רואה את הפנים. אמא, את לא... את לא... אמא, חתוך. זהו, אני לא יודעת, זהרי. שמרית. יאללה, למור. יאללה. לאן את הולכת?